מה זה קשור סודות? זה כולה חתיכת גבינה. אני יכול לקחת בצד? חכה שיגיע הסנדוויץ'. תאכל טוב בנראות. אז אתה לא ידעת על התמונות האלה? טוב היה עסוקים. אחר בוא נדחוף רגע, בוא תאכל שלהם ביחד. שפרסמו. אבו תערבב לי. אם היא מתכוונת. אני לא יודעת, איזה חברה זאת? קיץ פרסומי. קיץ פרסומי? וואלה, עדיין. מה? תערבב לי. אני לא יודע. רגע, הסנדוויץ'. רגע, אתה יודע שאתה לא יכול לאכול בצד וזהו. שלא יודע כמה אני בוחן לך. מה? אבל על הזמן, כמה זמן, בחרת כמה לי אני בוחן. בטעות? גם מבינה, אמא שלי הכינה לי דג. הנה אבא שלך ראה אותי. נכון? מה? אמא שלי הכינה לי דג. אבו ואז תערבב לך לי. פלפל. התחלתי את הפלפל, בסוף אחת תגידי את הפלפל חריף. היה לך לא טוב? מה, אמא שלך הכינה דג? לא נוגעת. או שהסבתי תצטרף לפני שאני אתייבש. בווידאו ליוטיוב, אני אראה את זה לך.